בוקר טוב, הבוקר 11 למרץ 26, אני עם אלוף משנה בדימוס מודי בן שח בביתו שבגני יהודה סביון. מודי היה במלחמה מ"פ בקורס מ"כים של חטיבת גולני בגדוד 17 בזק. נלחם ברמת הגולן והשתתף בקרב הראשון לכיבוש החרמון. בהמשך מפקד סיירת גולני ובמילואים מפקד סיירת חטיבתית של חטיבה 409 551 של הצנחנים. סיים את שירותו בדרגת אלוף משנה, סגן מפקד אוגדה 98. מודי, אנחנו בפרק השני. בפרק הראשון סיימנו כשאתה משתחרר משירות הסדיר. מודי, המשך בבקשה. תודה. אני סיימתי את שירותי בסיירת גולני והתכוונתי להשתחרר מהצבא כמו שחשבתי שהיו עליי לחצים מהרמטכ"ל דאז רפול, ולאחר מכן זה שהחליף אותו מוישה וחצי, שאני אשאר בצבא. אמרתי להם שאני צריך אחרי המלחמה ואחרי כל התקופה הקשה שעברתי לצאת לשנה לחול, ושאני אצא לחופשה ללא תשלום ואני אחזור אחרי זה, ואחרי זה חזרתי וכבר לא כך זכו אותי והיתר זה היסטוריה. כי אמרתי לעצמי אז שאני אעשה ברצינות את המילואים, ברצינות הכי גמורה, כי חשבתי שזה הדבר הנכון לעשות, אבל בצבא הקבע לא חשבתי שאני צריך להיות. רציתי אז ללמוד באוניברסיטה, רציתי להתמצא יותר בעסקי המשפחה ואולי לעשות כל מיני דברים אחרים, וככה מצאתי את עצמי בחודש בחודש נובמבר 75, מצאתי את עצמי בדרך לשנה בחוץ לארץ, יצאתי לטייל בעולם. אחרי שנה של טיול בעולם, בעיקר במזרח הרחוק, חזרתי והתחלתי ללמוד בירושלים. למדתי בירושלים והייתי שם, עבדתי בבנק ישראל, בבקרה, בביטחון. יום אחד טלפן אליי אדם שאני מרחוק הכרתי אותו, אבל לא הכרנו אישית, מתן וילנאי, הרים אליי טלפון ואמר לי, אני רוצה להיפגש איתך. הוא בא אליי לבנק ישראל, נפגשנו שם, הוא אמר לי, אני רוצה שתיקח את הסיירת של 409. אמרתי לו, מה שאתה רוצה, אבל יש לי בקשה, אני רוצה שסיירת גולני כמו שהיא תעבור ותהיה בסיירת החטיבתית של 409. הוא אמר לי, מה זאת אומרת, אתה רוצה שצנחנים, שאנשי גולני יעברו ויהיו בצנחנים? אין להם קורס צניחה. אמרתי לו, אתם לא צנחתם מאז המתלה, וזה הכל סיפורים, והאנשים האלה אתה תהיה מאוד מרוצה מהם, תבדוק. הוא אמר לי, אני לא צריך לבדוק, אני מקבל את ההצעה שלך, ונתן לי אפשרות בחירה של כל מי שאני רוצה בצבא אז, אבל לא השתמשתי בזה. לקחתי את סיירת גולני כפי שהיא, אנשים של 3 שנים, והפכנו אותם לסיירת החטיבתית של 409. על פי הצעה של מתן לקחנו גם 2 צוותים של סיירת צנחנים שהיו באותו זמן, ועוד כשחלקם בסדיר עשינו להם אימון הקמה בין 100 ימים בנגב, אימון הקמה שהפך אותם מסיירת חירית לסיירת רכובה. 2 שאלות בשלב הזה. הם היו סדירניקים או מילואים? חלקם היו סדירים וחלקם כבר השתחררו, זה היה 3 שנים. ובגולני לא נעמדו על הרגליים האחוריות? לא, אז אנשים בגולני לא היו הולכים לגולני במילואים, אלא היו הולכים ליחידות צבאיות. וגם הסידור אז של לקחת יחידות שלמות לא היה מקובל, זה היה דבר מאוד לא מקובל לקחת יחידה סדירה כפי שהיא ולהעביר אותה למילואים על בעלי התפקידים, על המקלענים והמגיסטים והרנטיסטים והחובשים והמפקדים.
עברו למילואים, וזה הפך להיות יחידה שהיא הייתה גם עם נהלים וערכים של יחידה סדירה. זה היה דבר מצוין. אני יכול להגיד לימים, אחרי 25 שנה, כשהאנשים האלה השתחררו מהמילואים, אז קודם כל, משהו כמו 90% מהם עשו את כל המילואים ביחד. כלומר, העובדה היא שהם הכירו מראש והיו ביחד גרמה לזה שהיחידה נשארה אחודה עד הסוף. אני יודע את זה כי כשהם השתחררו מהמילואים אחרי 25 שנה, הסיירים של גולני והסיירים של הצנחנים, הם עשו טיול של 3 ימים בצפון והזמינו אותי והיינו יחד והיה כיף, והייתה יחידה מאוד מוצלחת מבחינה חברתית, יחידה שגם עשתה דברים במילואים, והיה, בקיצור, זה היה החלטה מאוד נכונה. אבל בוא נחזור למתן עוד שאלה, כן. הם הרגישו את עצמם כפלוגת ציור או סיירת של חטיבה 400, או שהרגישו עצמם סיירת גולני לשעבר? כלומר, בכל זאת, סיירת גולני זה משהו עם מילה. לא, זה נשאר אותו דבר. זה נשאר אותו דבר, כי גם אנחנו, היחידה היא על 8 הקצינים שלה, היינו 8 קצינים במחזורים האלה. מסיירת גולני עברנו למילואים, הצטרפו אלינו גם 2 צוותים של יוני ושל גדי נוי מהצנחנים. היה כל הזמן איזשהו קטע, בעיקר בתחילת הדרך, בין הצנחנים לבין גולני, אבל זה היה קטע מוביל ומאוד סימפטי, וגם מבחינה חברתית היחידה הייתה מצוינת. בקיצור, היה לנו מילואים נהדרים ביחד, גם מהבחינה החברתית, וזה סיירת ומטיילים הרבה וג'יפים, וזה היה קטע מאוד מאוד מוצלח. עשינו אימון הקמה, אני כמפקד הייתי צריך ללמוד איך להיות יחידת ציור בחטיבת נ"ט, כלומר, כי זה היה משהו חדש, זה היה גם צנחנים וגם נ"ט. אני לימים המשכתי באותה חטיבה ב-409, ואחרי כ5 שנים שהייתי מפקד הסיירת שם במילואים, אז הפכתי להיות מג"ד של אחד הגדודים של 7008, ואחר כך סמח"ט באותה חטיבה, ואחר כך נשארתי גם סגן מפקד האוגדה, כי כל העניין הזה, 409, הפכה להיות הבסיס של אוגדה 98. כך שאני הייתי במילואים כל הזמן באותו מקום. ירדנו לבסיס בדרום בשם 302 ועשינו אימון הקמה בשביל להיות יחידת סיור בחטיבת צנחנים, שהייתה חטיבה כולה על כלי רכב, על ג'יפים ועל נגמשים, ולמדנו את מקצוע הסיירות, כשהפעם הנושא הזה הוא בעיקר מתייחס לרכב ומתייחס לנ"ט, ועשינו אימון הקמה מאוד מוצלח, כמו שאמרתי, בין 100 ימים. בסוף התקופה הזאת של ההכנה היה תרגיל שחקים, היה תרגיל מאוד מאוד גדול בסיני, שבו החטיבה כולה צריכה לביים חיל משלוח עיראקי שמגיע מעיראק, ואנחנו עוצרים אותו בדרך בתרגולות שהצבא אז התחיל לגבש לו. הצבא אז הפיק את הלקחים שלו במלחמת יום כיפור, ואחד הלקחים העיקריים היה הגעת האופן שבו חיל המשלוח העיראקי הגיע ותקף את האוגדה של דן לנר בדרך לדמשק. לא היו ידיעות על כך שכוח עיראקי בסדר גודל של אוגדה, אני חושב, מגיע ותוקף אותו מהאגף. הפעם הראשונה שנודע לכוח הזה על הימצאותו של כוח טנקי עיראקי גדול באגפו,
היה כשהם ממש נתקלו בהם. הם אמנם הצליחו מאוד בקרב מולם, אבל זה היה לקח מאוד מאוד חשוב, מה צה"ל עושה אם מגיע חיל משלוח, ואז התחילו לארגן את כל הנושא הזה, והחליטו לתקוף את חילות המשלוח ככל האפשר קרוב לנקודת המוצא שלהם. הבסיס של זה היה עוד במסגרת חטיבה 409, היה אז מבצע שנקרא סלע אדום, שהתכוננו לקראתו, שבו על גבי טולרים היינו צריכים להגן בפני הגעת חיל המשלוח, אבל הגיעו למסקנה שצריך כוח גדול יותר, כוח בסדר גודל חטיבתי, וחטיבה צריכה סיירת, והפעם אפילו יותר, כי זה מרחקים גדולים יותר, זה טווחים גדולים יותר. הכלי העיקרי של חטיבה 409 היה העורב, הכלי שהגיע אחרי מלחמת, הטיל שהגיע אחרי מלחמת יום כיפור לצה"ל ונקלט בו, ואנחנו למדנו איך להיות כוח שעושה את זה ומסוגל להגן בפני חיל משלוח, בעיקר העיראקי. במלחמת לבנון אנחנו בעצם ביצענו את הייעוד שלנו. אנחנו בעצם היינו כוח שהגיע מאגפו של האויב, לא הגענו באוויר כמו שהתאמנו על זה ב-409, אבל הגענו בדרך קרקעית עוגפת, זה לא משנה איך אתה מגיע. אנחנו קראנו לחטיבה, חטיבת האיגוף האנכי, כי האיגוף היה צריך להיות מלמעלה, אבל במלחמת לבנון אנחנו הגענו מהאגף. אני לא יודע אם הצבא תכנן את זה, אני חושב שלא, אבל בסופו של דבר הייעוד שלנו במלחמת לבנון בוצע בצורה מושלמת. אנחנו הגענו מהאגף, אנחנו התכוננו באימונים שלנו לחיל משלוח, ואכן הגיע חיל משלוח סורי לבקעה, המקום שבו היינו, ואנחנו תפקדנו בדיוק לפי התרגולות שלנו ולפי כל מה שלמדנו במשך השנים לעשות. באיזה גזרה הייתם? אנחנו הגענו למלחמה רק ביום השלישי שלה. המלחמה פרצה ב5 ליוני, יום ראשון 82. התקיפות האוויריות היו בשבת, וביום ראשון נכנס הכוח הקרקעי. אנחנו גויסנו רק ביום רביעי. ביום חמישי עשינו את כל הדרך, גויסנו ביום שלישי, ביום רביעי עשינו את כל הדרך מבילו, שם היה בסיס הקבע שלנו, ללבנון. נכנסנו לבנון, נסענו בין כל הכוחות שנכנסו אז לפנינו בדרך לא דרך, ומצאנו את עצמנו ביום חמישי בבוקר בג'בל ברוך למעלה, על ציר שפך שיורד למטה, שפך שמוביל ובהמשכו לציר שבתון שמוביל לציר ביירות דמשק. במשך הבוקר נאחזנו, בניתי תצפיות של הסיירת באזור הרכס, היינו יחד עם גדוד 697 של אירי, גדוד נגמשים, שהיה הגדוד שלנו שהיה שם הראשון בשטח, ולקראת הצהריים, אחרי שחזינו בקרבות אוויר מרהיבים במשך הבוקר, בו בעצם ראינו באותו בוקר עשרות הפלות של מטוסים, אבל לא היה אויב בשטח, ולקראת הצהריים התחילו להגיע כוחות מאזור ג'זין, סורים שהיו בנסיגה צפונה.
ואנחנו פשוט מהשיפולים של ג'בל ברוך, כשהכוחות של אירי תופסים עמדות עורב כמו שצריך, ואנחנו עם הסיירת בנויים להם באגפים, התחלנו לדווח להם על הגעה של כוחות. והתחילו להגיע כוחות, והגיעו כוחות בטפטופים, טנקים שהיו בנסיגה, ואנחנו פשוט השחלנו אותם. בשני הקרבות גם יחד, קרב שהיה למחרת בבוקר היה קרב מסודר יותר, מאשר הקרב כנגד הכוחות הנסוגים הסורים. החטיבה השמידה 65 טנקים סורים, 4 מסוקים סורים שבאו לראות מה המצב, מסוקי נ"ט, גזל, שהשמדנו אותם, הכל באמצעות העורבים. נורו במהלך המלחמה כולה 97 טילי עורב, וה-97 האלה, כולל הפלות כפולות, כמעט ללא פספוסים, השמידו 65 טנקים וכמות גדולה מאוד של מסעיות, שאפילו לא ספרנו אותם. למי שלא יודע, תן לי כמה מילים מה זה העורב. העורב הוא טיל אמריקאי, טאו 2, טיל שהוא יורה לטווח של 3,500 מטרים, טיל דור שני, יש לו חוט אחריו, והמשקפת היא בעצם עוקבת אחרי הזנב של הטיל, ומביאה אותו, הכוון מכוון אל המטרה עצמה, והטיל כבר מתכוונן באמצעות אותות למטרה. הוא דומה לסאגר הסובייטי? לא, הסאגר הוא דור ראשון. דור ראשון זה אומר שאתה מכוון את הטיל, אנחנו כבר מכוונים למטרה. במשך 4-5 שעות הטילים של גדוד 697 של אירי יורה על הסורים שנסוגים לכיוון ציר ביירות דמשק, מטווח ברווזים. חוויה סופר מתקנת למערב נגד רכב, שבו אני הייתי במלחמת יום כיפור בחרמון. אני הייתי אז על זחלמים, הם היו קרקעים, הפעם אנחנו היינו קרקעים אבל על גבי רכב, והם באו מולנו בטנקים, רובם T-55, ופשוט בדרך כלל בפגיעה ראשונה אנחנו משמידים את הטנקים, הצוותים עפים מהם, אנחנו בטווחים של 2.5-3 קילומטר מהם, רק עם משקפות מסוגלים לראות, הם לא מסוגלים לעשות שום דבר, באיזשהו שלב הם הבינו שיש שם משהו, אז הם שלחו מסוקי גזל לראות מה המצב, גם אותם הורדנו באמצעות הטילים. אני חושב שזה היה מקרה ראשון בעולם שבו עם טילים מורידים מסוקים. יום מוצלח מאוד, כל האימונים שעשינו במשך 4-5 שנים של חטיבה 409, שמתן עשה, שיאיה שהחליף אותו אימן אותנו בהמשך, כל הדברים האלה באו לידי ביטוי. הקרב הזה נשאר במשך מספר שנים חסוי ולא דיברו עליו, כי זה היה סוד, זה עצם קיומה של חטיבת נ"ט בצה"ל, והקרב הזה לא זכה, אבל מבחינה צבאית זו הייתה הצלחה מסחררת. עם שחר אנחנו כלומר, בוא נתחיל את זה אחרת, לקראת ערב קיבלנו הוראה להתחיל לרדת מהשיפולים של ג'בל ברוך, ירדנו למטה והתחלנו לנוע צפון על הציר לכיוון כביש ביירות דמשק. אני עד היום לא יודע, אנחנו היינו מסופחים לכוח של יוסי פלד. לפי דעתי יוסי פלד חשב שאנחנו טנקים לאורך כל הדרך. הוא לא ידע שאנחנו בעצם כוחות על נגמשים ועל ג'יפים, ושאין לנו יכולת של טנק.
והוא נתן לנו בעצם הנחיה להוביל אותם. אנחנו לא כוח שאמור להוביל, אנחנו כוח שאמור לפעול באגפים, כוח שאמור לפעול כמערבים, אבל לא כוח שאמור להבקיע. אבל למרות זאת הוא נתן לנו הנחיה כזאת, ובאמת בבוקר, יש כאלה שאומרים שזה אגדה, אבל כשיוסי פלד בסופו של דבר הגיע אלינו בבוקר ואמר לנו כמה טנקים יש לכם. הוא לא ידע בכלל מה אנחנו, ואנחנו עד היום נחשבים לכוח יוסי. בכל אופן אנחנו ירדנו לציר שבתון, שזה הציר שהולך צפונה לכיוון דמשק ביירות, והתקדמנו, כשהגדוד 697 והסיירת מובילים, באיזשהו שלב עצרנו בגלל שהייתה הסתבכות במשולש טוב לנו. היה הסתבכות של כוחות השריון, הגדוד של עירה, שהסתבך מול כוחות סורים, ומשם היו את כל הנהדרים מה שנקרא קרב סולטן יעקב. סולטן יעקב. כן, זה כוח שנמצא, זה אזור שנמצא מזרחית לנו מספר קילומטרים. את ההדים של הקרב שלהם אנחנו שמענו, לא ראינו, אבל שם הייתה הסתבכות, בניגוד לנו שהציר היה פשוט, אבל בגלל ההסתבכות שלהם אנחנו קיבלנו הוראה לעצור, ועצרנו במקום שנקרא סגול 7038, ואמרו לנו פה תתארגנו בלילה לחניון לילה. אנחנו אמונים על השיטות שלנו, אין דבר כזה שנמצאים בלילה ולא מוצאים תצפיות לילה. אז הוצאתי תצפית רגלית, לקחתי את רוני קרמלי, שהוא היה אחד המפקדים אצלנו, הוא קיבל חוליה של 4 אנשים, וסימנתי לו על מפה לאן הוא צריך להגיע, הוא הגיע לשם, ונערך בתצפית. אני מציין את זה כי יש לזה חשיבות לגבי כל מה שקרה למחרת. הגבעה הזאת שרוני קרמלי נערך עליה לתצפית, לאחר שהוא הלך לשם איזה 2 שעות ברגל, הייתה גבעה טובה מאוד לתצפית. אבל היה מישהו בצה"ל שחשב שהגבעה הזאת טובה, והיה שם גם כוח של סיירת מטכ"ל. כלומר, הייתה שם גם תצפית של סיירת מטכ"ל. עכשיו, הכוחות האלה, שני הכוחות האלה, היו במרחק של 200 מטר אחד מהשני, שניהם כוח תצפית, אחד מדווח למטכ"ל, והשני מדווח לחטיבה בשטח, והם לא יודעים אחד על קיומו של השני. מזל שהם לא יודעים, כי זה יכול להיות גם התקלות של כוחותינו. אני יודע שמי שפיקד על הכוח הזה היה בחור בשם שלומי רייזמן, אני מכיר אותו מרמת חן. לימים פגשתי אותו באיזשהו יום של הפקת לקחים של תצפיות, ואז התברר לי שפשוט לידינו היה כוח של סיירת מטכ"ל. הכוח הזה, כמו שאמרתי, דיווח למטכ"ל אחורנית, והמטכ"ל ידע דברים, אבל הדיווח הזה מהמטכ"ל לפיקוד צפון, לגייס, לאוגדה, לחטיבה, אלינו לא הגיע, ואנחנו השתמשנו רק בתצפיות של רוני קרמלי שהייתה שם, ובעצם נתנה לנו את אותו דיווח עצמו. למה זה היה חשוב? כי היו כנראה ידיעות, דבר שהתממש בסופו של דבר, שכוח מובחר סורי, מובחר הכוונה היא שהם היו עם טנק מאוד מאוד חדש באותם ימים, T-72, הגיע מהצפון, גדוד בראש של חטיבה, והתכונן להבקיע דרומה. ואז אנחנו מוצאים את עצמנו בעצם ערוכים, כשהסיירת ערוכה בתצפיות משני צידי הציר, עם תצפית אחת מאוד קדמית, כמו שאמרתי, של רוני קרמלי, ועם גדוד
הגדוד הקל של החטיבה, גדוד 7008, זה הגדוד שלימים אני הייתי המג"ד שלו, ובאותה תקופה מי שפיקד עליו היה גדי נגבי, שהיה מפקד סיירת צנחנים בתקופה שהתגייסתי, והיה בתקופה הזאת מילואימניק, מג"ד של גדוד 7008, שזה היה גדוד שהיה כולו על ג'יפים, ופלוגה אחת על כלי צהלי בשם רבנים, שזה מעין נגמשים על גלגלים, כלי ייחודי שלימים נמכר לארצות דרום אמריקה, בתור כלי לפיזור הפגנות. אבל אלה היו הכלים, על הכלים האלה היו ממותקנים העורבים, ובסביבות 11 בבוקר אנחנו מרגישים שאנחנו מתחילים לראות, בהתחלה לשמוע בקשר, ומתחילים לראות גדוד טנקים סורים שועט לעומתנו. שועט, אני אומר, כי הם נסעו על הכביש בקצב מאוד מהיר, ואם לא היינו עוצרים אותם, אז תוך 2-3 דקות הם היו כבר עלינו. ניתנה פקודת אש. אני לא יודע מה היה, אבל 5 הטילים הראשונים שנורו, היה נדמה לנו שהם לא פוגעים. ונכנסנו ללחץ, כי הראשונים ביניהם כבר היו בטווח של קילומטר מאיתנו, וזה לא טווח טילים. קילומטר, זה מתחיל להיות כבר לא סימפטי. אבל התברר שה-T-72 כשהוא חוטף, אז לוקח לו זמן עד שהוא נדלק, הוא לא כמו ה-T-55 שחוטף ועם ישר נדלק, אלא שם לוקח לו זמן עד שהמערכות ההידראוליות מתחילות להיפתח בטנק, ולוקח לו איזה 2-3 דקות עד שהוא נדלק. ואז בסופו של דבר גדוד 7008 משמיד את כל גדוד השריון של הסורים ששועט לעומתנו, אותו דבר כמו יום קודם, אבל הפעם זה קרב מול שריון שבא להתקיף ולא כוחות נסוגים. עבודה מצוינת של הכוונים, הייתה שם פלוגה קדמית של גילי תמיר ליד התצפית שלי של דורון כהן, והם מצליחים לעשות שם עבודה נהדרת, ובעצם אנחנו עוצרים את גדוד השריון הזה, והגדוד השריון השני שמגיע בעקבותיו, בעצם עוצר. אנחנו יודעים לימים מהקשר שהסורים, כמו הסורים ביום הקודם, לא יודעים מה פגע בהם, לא מזהים את העמדות שלנו. השיטה עובדת בדיוק לפי הספר, בדיוק לפי התרגולות, ואנחנו מצליחים לעשות את הייעוד שלנו, ובעצם בסביבות 1-2 בצהריים מגיעה הפסקת אש. הקרב נגמר, אנחנו תופסים עמדות, הסורים מנסים עם הגדוד השני, אחרי הפסקת האש, לשפר עמדות, אנחנו מסמנים על ידי פגיעה, עוד פעם עם טילים, בשניים מתוך הטנקים שלהם, שהם קצת הגזימו, הם זזים אחורה, ציר תחוי קראו לזה. כוח של 7008 מתגנב בין הבריכות דגים שם, או שדות החשיש שהיו בעמק, ובעצם נוצר קו. עכשיו, ההתקלות הזאת של כוח טילים בכוח של T-72, הטנקים המודרניים ביותר שיש לרוסים, הוא היה דבר שאני הבנתי מיד שזה דבר היסטורי. ובצה"ל אז היו אגדות לגבי החדירות של ה-T-72 או אי החדירות של T-72. ודרך אגב, אחד הסיבות שאנחנו קצת נלחצנו מככה שהטנקים לא ישר נדלקו, זה היה אולי האגדות האלה הן נכונות ואנחנו לא מצליחים לחדור אותם. דבר שהתברר בסופו של דבר נכון. אבל אני הצעתי אז למח"ט שלי, עוזי בן יצחק,
הצעתי לו, בוא ונביא טנק. נביא טנק אחד שיהיה בצה"ל T-72. ואמרתי לו, אפשר עכשיו, זה היה שעות אחרי הצהריים, ללכת לקשור כבל לאחד הטנקים ולגרור אותו לשטחנו. הוא אמר לי, זה נראה לי משימה, נראה לי משימה גדולה מדי, העביר את הדברים הלאה והביאו סיירת מטכ"ל. סיירת מטכ"ל נכנסה אז בלילה, היה איזה כוח טנקים שלא בדיוק רצה לעשות את המשימה, הייתה שם איזושהי הסתבכות עם כוח בשם יין, טנקים שאני לא יודע עד היום מי הם היו, אבל הם חשבו שזו משימה מסוכנת מדי שהם ייכנסו ויביאו את הטנקים, אבל כוח של עומר בר-לב נכנס בסופו של דבר באותו לילה והביא טנק, או לפחות חלקים ממנו. הם ריתחו חלקים מהטנק והביא טנק, ולצה"ל היה T-72 להתייחס אליו. אנחנו השארנו אז בגזרה הזאת עוד תקופה של חודש. בחודש הזה הכוחות של הסיירת עשו בעיקר משימות של ביטחון שוטף. היה לנו בכוח, היה לנו 4 ג'יפים שהיו ג'יפי קשת PPS 5, אבל בתצורה שאנחנו בנינו, אנחנו התקנו את הקשתות על ג'יפים, ועשינו מהם כוח נייד שמסוגל לעזור לכוח נייד, וככה התאמנו, וככאלה על כל הבקעה הלבנונית, היה לנו תצפית שלעיתים הגיעה ל-20 קילומטר, גם בלילה, כי היה לנו קשתות, והצלחנו להשמיד שם כמות גדולה של סורים, או שנסוגו משדה הקרב, או שרצו לחזור חזרה לכל מיני משימות. היה לילה אחד שהכוח של הקשתות הכווין כוחות של טנקים, שהשמידו בסופו של דבר 19 מחבלים באותו לילה, באמצעות ההכוונה של הקשתות, שעשו עבודה נפלאה. היה בחור בשם אמיר גדות שפיקד עליהם, עשו עבודה נפלאה. כשהקמנו את הסיירת, היה לנו התלבטות מה לעשות, האם להפוך סיירים לכוונים, לאנשי קשתים, ואני החלטתי לעשות הפוך, כי הגעתי למסקנה שקשת זה דבר שצריך הרבה מאוד חושים בשבילו. ואז מה שעשינו, לקחנו אנשים מגדוד הקשתות הצהלי, 414 אני חושב קראו לו, והפכנו אותם לסיירים, לקחנו כ100 אנשים מהם, עשינו להם מבדקים, עשינו להם טירונות והכשרנו אותם להיות סיירים. בסוף מצאנו בתוכם 8 כוונים שהיו איתנו כל המילואים, והיו... אנשי הקשתות זה חיל קשר, לא? זה חיל קשר, הפכנו אותם לסיירים. מצאנו מתוך 100 אנשים שעשינו להם מבדקים, אנשים שהתאימו לעניינים האלה, כי הגענו למסקנה של להפוך סייר לקשת זה בלתי אפשרי, וקשת לסייר אולי זה אפשרי, והאנשים האלה נטמעו ביחידה ועשו עבודה נהדרת, כל המילואים. אני להזכירכם, 25 שנות מילואים ציפו לנו. זה היה בשנת 82, השחרור היה ב-75, אחרי 7 שנות מילואים שלנו. אנחנו המשכנו להתאמן, הצבא נתן לנו את האפשרות כמעט לא לעשות ביטחון שוטף, המשכנו להתאמן, והפעם הבאה שבעצם הצבא נזקק לנו היה במלחמת המפרץ. במלחמת המפרץ אנחנו לא גויסנו בשלב הראשון. ב-82 פרצה מלחמת המפרץ. בעצם זאת המלחמה שאנחנו התכוננו לקראתה. אנחנו התכוננו לכך
שתהיה מלחמה עם העיראקים ויגיע כוח משלוח עיראקי דרך ירדן, ואנחנו היינו אמורים להיות הכוח שיעצור אותו. אבל מלחמת המפרץ פרצה בצורה אחרת, היא תפסה אותנו דרך אגב בנחל ערוד בנגב, כשאנחנו על אחד הג'בלאות בשתיים בלילה אומרים אנחנו פה מתאמנים לקראת משהו ארטילאי, והדבר האמיתי קורה כרגע בשטח, כי האמריקאים נכנסו אז לכווית, אחרי שהסורים נכנסו לכווית. מלחמת המפרץ התחילה עבור ישראל בכך שטילי סקאד שוגרו לכיוון ישראל, וישראל חשבה מה יכול להיות הפתרון למצב כזה. אנחנו באנו, אנשי החטיבה, אני ואירי, ואמרנו לדורון רובין שהיה אז מפקד המשמם, אנחנו מסוגלים לדפוק את הסקאדים. איך אנחנו מסוגלים? שלח אותנו לעיראק. יש לנו תצפיות שיודעות להסתכל ל-20-30 קילומטר, יש לנו משקפות 20x120, יש לנו אמצעי ראיית לילה, אנחנו יודעים לעבוד עם חיל אוויר. הקשתות שלנו ידעו לאתר את הסקאדים, וכוחות עורב יהיו מסוגלים להשמיד את הסקאדים. החיבור הזה של היכולת לצורך לא היה ברור כל כך לצבא. לימים אני יודע שהיה גם ויכוחים בדרגים הגבוהים בין הרמטכ"ל שהיה לו פתרונות אחרים, הרמטכ"ל היה דן שומרון והסגן שלו היה אהוד ברק באותו זמן, והיה להם ויכוחים באותו זמן, לבין הפתרון הפשוט שלנו. אמרו לנו, איך אתם תדעו לזהות שסקאדים ניידים נמצאים באותה נקודה? אמרנו להם, יש לנו את הקשתות, הקשתות שלנו רואות ל-20 קילומטר. אמרו לנו, נעשה לכם בחינה. לקחו כוחות של מובילי טנקים, הכניסו אותם דרומית לאופקים, מקום שיש שם איזה 70 קילומטר כמעט ללא יישובים, ונתנו לנו משימה להגיע לשם ערב קודם עם מסוקים, ולהסתתר במשך הלילה, ובלילה שאחרי זה היו אמורים להגיע כוחות המובילים בשטח שמביימים. הם הגיעו ואנחנו זיהינו אותם. בטווחים של 20 קילומטר, טווחים שהמשקפות שלנו לא ראו, אבל הקשתות זיהו ואנחנו הצלחנו לעשות את זה. ואז עשינו גם תרגיל אש בחיון, באמצעות כוח שנקרא לבנת נ"ט. אז כבר הצבא התייחס לזה יותר ברצינות. הכוחות האלה היו כוחות שהיו בנויים מפלוגת עורב, לי הייתה פלוגה שהיבלתי מ-7008 בפיקוד רמי וילמוש, שלימים היה הסמח"ט של אותה חטיבה, מג"ד של 78 וסמח"ט של אותה חטיבה. היו שם כוחות של חפיז, שזה הגיל של אז שהיה מורכב על גבי נגמשים. היה שם כוחות של 8200 איתנו וכוחות תצפית. וכל הכוח הזה שמנה 20 כלי רכב, ואנחנו קראנו לזה לבנת נ"ט, היה התאמן בכך שהוא נוחת, אנחנו נחתנו באזור החיון, מתפרס, מגלה טילים שוגרים לישראל, יורה עליהם, פוגע, כל הדברים האלה עשינו בפועל, עד שלב שאמרנו אנחנו מוכנים. והצבא הכיר את המוכנות שלנו, אבל משום מה היו החלטות אז, כנראה של ראש הממשלה שמיר, שצה"ל לא מתערב בקרב. לדעתי המרחק בינינו לבין הפעלת הכוח שלנו, מרחק בין מה שקרה בפועל לבין זה שהכוח הזה יהיה מופעל, היה טיל סקאד אחד שהיה סוטה 5 מטר ופוגע בבית. אם היה פוגע בבית והיה בו
להערכתי 2-3 הרוגים בתל אביב, ההיסטוריה הייתה משתנה והכוח הזה היה בסופו של דבר מופעל, אבל הוא לא הופעל. אודי, רגע, אתה מתאר פה סיטואציה שבעצם הסיירת עם העורב מגיעים לתוך שטח עיראק ומחפשים עם הקשתות את המשגרים ופוגעים בהם. איך מגיעים למשגרים האלה? איך דרך מילוט או דרך חזרה הביתה? אנחנו התאמנו כל החיים שלנו לסיטואציה הזאת, לא בדיוק לדפוק סקאדי, לדפוק חיל משלוח, אבל מה ההבדל? אתה שם את כל התרגולת ושם בסוף התרגולת משהו אחר. היה לנו תרגולות שהתאמנו עליהם באין סוף תרגילים חטיבתיים. חטיבה 551-409 הייתה אמורה להגיע לשטחים האלה בעיראק, לציר האייג'ים. כשהסיירת מגיעה ככוח ראשון על גבי מטוסי יסעור שבתוכם יש ג'יפים, הסד"כ של צה"ל אז הספיק ליותר מאשר לשים את כל הכוחות של הסיירת על כל מיני ג'בלאות בעיראק, והיה נוצר לנו שטח גדול מאוד של 150 על 150 קילומטרים, שבתוכו אנחנו מסוגלים לתת אינפורמציה על כל מה שזז. הייתה לנו תרגולת כזאת. לאחר מכן היו אמורים להגיע כוחות הנונטט. כוחות הנונטט היו כוחות שבחלקם היו על נגמשים. הם כבר לא היו יכולים להגיע עם מסוקים, אלא היה לנו כוח שנקרא אז אות גבורה, זה היה הקוד שלו, והכוח הזה היה יכול לסמן שדה להרקולסים, וההרקולסים היו נוחתים במקומות המתאימים לכך באזור הזה. אנחנו קראנו לזה קאוט. יש שם תופעה גיאולוגית שנקראת קופעין, ששם אפשר לעשות בהרים שדות תעופה ולהנחית מטוסי הרקולס, והמטוסי הרקולס האלה היו יורדים, התאמנו על זה אין ספור פעמים בדרום, וזה היה עובד. וגם היה לנו, וגם דובר אז על איך אנחנו נחולץ, אנחנו כבר עברנו אישור תוכניות על התוכנית הזאת. אני רוצה להזכיר שאחד הדברים שצה"ל ראה כדבר קריטי בכל העניין של חיל המשלוח העיראקי היה העניין של איך הכוח הזה יונחת. והצבא קבע שפעם ב3 חודשים הסיירת של 409, ועשינו את זה ככה במשך 7 שנים, צריך להתאמן על סימון שדות נחיתה במדבר. ופעם ב3 חודשים, כמו שאמרתי, במשך 7 שנים, היינו מתגייסים בבוקר, מקבלים משימה, לומדים את המשימה, עוברים אישור תוכניות, עולים ב4-5 על המסוקים, מגיעים לשדה התעופה, עולים על המסוקים, המסוקים היו נוחתים באיזשהו מקום בנגב, בגב צניפים או בנחל הרוד או במקומות כאלה, עושים ניווט של 50-70 קילומטר עם הג'יפים בלילה, מסמנים מנחת למטוסים. הרקולס היה נוחת במדבר, בחיון, בגב צניפים, במקומות אחרים, אוסף את הכוח שלנו וחוזר חזרה. זהו, והייתי חוזר ב7 בבוקר והולך ישר לעבודה. אחרי לילה לא שינה, אני זוכר את הימים האלה. מתקלח, או לפעמים לא מתקלח, הולך לעבודה עם המדים, עושה יום עבודה וחוזר הביתה. עבודה של מילואיניק, פעם ב3 חודשים, ככה שמרנו על כשירות.
זהו, ככה שמלחמת המפרץ נגמרה עבורי אחרי 45 יום, שאני בכלל שוכח שאני לא אזרח, אני בהוויה צבאית לגמרי, אחרי סיפור הזוי כזה של תקיפה בעיראק, דבר שאני חשבתי שהוא אפשרי לחלוטין לעשות אותו, אבל כנראה שזה לא בוצע מכל מיני סיבות מדיניות אחרות, לא יודע למה. אני בתקופה הזאת הייתי מפקד של כוח הנ"ט שהיה אמור להיות בשטח. הייתי אז, התפקיד שלי היה סמח"ט, זה היה אחרי שגמרתי להיות מג"ד של 7008. 3 שנים הייתי מג"ד, זה היה לי מאוד מאוד קשה עם העבודה. בכלל, המילואים, אני אישית רואה את עצמי כאדם שהיו לו 2 קריירות במקביל. כל שנה הייתי עושה 80-100 יום בשנה מילואים. לא היה שבוע בלי פגישה בצבא, לא היה יום בלי טלפון לצבא, יום אחד לא היה בלי טלפון לצבא. אני נכנסתי לגדוד 7008, שזה גדוד הג'יפים של גדי נגבי, שהיה לפניי והקים אותו. הוא הקים את הגדוד הזה מסיירת קצחר, מה שקראו, פלוגה 70. גדוד שהיה מורכב מאנשים מאוד מובחרים, שבמסגרת המילואים שלהם עברו הכשרה להיות גם אנשים על רכב, מה שהם לא עשו בסדיר, וגם אנשים, גם לוחמים שמסוגלים לתפקד על כלי נ"ט. הכוח הזה של חטיבה 409 בעצם אף פעם לא נבחן ביחס לייעודו, אבל אין לי ספק שהייתה יכולת רבה מאוד לכוח הזה. לא יכול להגיד שאני מצטער על זה שזה לא נבחן, אבל הייתה פה יכולת שאם הייתה נבחנת, לי אין ספק שגם הייתה מצליחה. כשהייתי סמח"ט, הייתי סמח"ט של נגבי, של אירי לאחריו, של גיורא איילנד, של טל רוסו, ולאחר מכן עברתי למשמ"ם, ועברתי להיות סגן מפקד האוגדה, כלומר הייתי גם תפקיד של מפקד לחימה במשמ"ם, וגם הייתי סגן מפקד אוגדה 98. גם בני גנץ, שכחתי להזכיר אותו, היה מפקד חטיבה 409. באוגדה 98 הייתי הסגן של קפלינסקי, של טל רוסו, של עוד פעם, של ג'רי, או שאני לא זוכר אם הוא היה מח"ט או מפקד אוגדה, ושל כוכבי, שהיה בעצם מפקד האוגדה האחרון שלו, שהייתי סגן שלו, או שהיה בעצם גם את אייל אייזנברג היה אחריו. בקיצור, טובי המפקדים בצה"ל, הייתי מה שנקרא סגנם, תרמתי את מירב זמני ומרצי ושכלי לדברים האלה. בפירוש ראיתי בזה דבר חשוב. לקרוא לזה קריירה שנייה זה אפילו להמעיט בחשיבות שייחסתי לדברים האלה. מודי, לבנון. בלבנון אני הייתי בשלב הראשון מיד אחרי המלחמה. דרך אגב,
במלחמת לבנון, הייתי מגויס 60 יום, באתי הביתה לתל אביב, לא זכרתי שיש לי ילדה, לא זכרתי מה זה אזרחות בכלל, חזרתי להיות בהוויה צבאית לחלוטין. התקופה של אחרי המלחמה הייתה לא קלה. כי בעצם צה"ל ייצב שם קו, ואנחנו היינו חלק מאותו קו באזור ג'בל ברוך, וצפונה לו, קו אליאס. מערבית לנו היה המקום שבו החטיבה של דורון רובין הסתבכה, אבל נוצר שם קו ואנחנו בעצם שמרנו עליו, ואחרי 60 יום שלחו אותנו הביתה והשתחררנו, והיה לנו פשוט הלם שיבה, זה היה כמו להשתחרר בחזרה מהצבא. כמה חודשים אחרי זה גייסו אותנו ואנחנו תפסנו קו באזור של רוויסת צופר, באזור שהוא אחרי כחלה, אחרי מעל ביירות, רוויסת צופר, אזור רווי מיעוטים לבנונים שנלחמים האחד מול השני, נוצרים בדרוזים, דרוזים בשיעים, ואנחנו בכל הסיטואציה הזאת מטעני צד. גיבשנו שם שיטה שאנחנו מכוונים נשק לכל מי שמסתכל עלינו, שאנחנו מסתכלים בעיניים לכל אחד, ואני לא יודע אם בגלל זה או לא בגלל זה, בעצם לא הותקלנו שם, כמעט הכוח היחידי שהיה שם באזור ולא הותקל. היינו שם במקום, פתחנו את סיורי הבוקר, פתחנו באמצעות סיורי בוקר את הציר לכחלה, מולנו היה את הכוח של המ"פ שישב בכחלה. רגע. היינו עושים סיורים מול כחלה, והכוח של כחלה, שהיה מ-7008, היה בפיקודו של עופר שלח, ואני הייתי יוצא מול עופר שלח עם הכוחות של הסיירת, וכל פעם היינו נפגשים במקום אחר. אחרי 3 שבועות יצאתי לסוף שבוע, והכוח של עופר שלח בנקודת הסיום הותקל על ידי מטען צד, היו שם פצועים, עופר שלח איבד עין במקום הזה. מזל שזה לא היינו אנחנו בכל אופן היינו שם ברוויסת צופר חודש שלם, השתדלנו בעיקר שלא להיפגע. הישיבה שלנו שם הייתה קצת הזויה בעיניי. בתקופה הזאת מיד אחרינו כוח של 697 הוחלף על ידי כוחות של החטיבה, הוחלף על ידי כוחות של הנחל, באזור נחל ביירות, במקום שנקרא בת שבע, ושם שבו את שבעת הנחלאים. במקום שמראש היה ברור שפה בנחל הזה לא צריך לשבת כוח צבאי, מקום נחות, ובאמת המחבלים שבאו שם כתפו את שבעת הנחלאים, שכנראה לא היו בהתנהגות הכי חיילית בעולם, וכתפו אותם כאסוף ביצים עזובות, וצה"ל היה צריך להתאמץ קשות בשביל להחזיר אותם בחזרה. בכל אופן עשינו שירות מילואים
גם שם, גם בגבול לבנון, בבירנית ואדמית, כולל חדירות, כולל גלגלות, כל מיני שעשו אז באותם ימים, פעולה של ביטחון שוטף, אבל בלי דברים ראויים לציון או איזה התקלויות יוצאות דופן. מודי, אתה כל כך אוהב את הצבא, למה לא חתמת קבע? א', זה נכון שאני אוהב את הצבא, אני חושב שזה מסגרת ישראלית יפה, נקייה, טהורה בהרבה מאוד מובנים, גם יצא לי להיות עם אנשים נפלאים, אבל החיים עצמם הם לא צבא. א', אני התחתנתי עם מירב, שחשבתי שלהיות בקבע ולהיות נשוי לה זה דבר שלא מתאים, וחשבתי שבתור איש מילואים אני אצליח לעשות צבא רציני, וכמו שעשיתי. כלומר, הצבא שלי היה מאוד רציני, אני מרגיש שתרמתי מכוחי, תרמתי מיכולתי, וזה שלא הייתי איש קבע, אז אולי לא הגעתי לדרגים הגבוהים ביותר בצבא, אבל במקומות שבהם הייתי, אני הועלתי ותרמתי לביטחון ישראל כמילואימניק, אפילו יותר מאשר בתקופת היותי בסדיר או בקבע. בתקופה שאילן בירן ולאחר מכן מנו הארט היו הרל"שים של רפול, אני זומנתי לפגישות עם רפול, שבו הוא הציע לי להצטרף לסיירת מטכ"ל. לא יודע מה היו המניעים שלו, אני חזרתי הביתה, התייעצתי עם אשתי והחלטתי שאני נשאר במילואים ועושה את זה ברצינות. בתקופה הזאת גם אבא שלי, שהיה בתחילת דרכו איש קבע ואחר כך איש עסקים, או כמו שהוא הגדיר את זה, איש בעסקים, חלה, והיה ברור שהוא עומד לעזוב את העולם, והיה לי תקופה של 2 ללמוד ממנו את העסקים, וזה מה שעשיתי בתקופה הזאת, במקביל לתקופה שבה הקמתי את הסיירת, לתקופה שאבא שלי, לפטירתו של אבא שלי קראו לי במילואים, באמצע שירות מילואים נקראתי, ואז אבא שלי נפטר, ובעצם אז התחלתי לתפקד בעולם האזרחי, לאחר 2 שלמדתי מאבא שלי את העסקים שיש למשפחה, התחלתי בעצם את החיים האזרחיים, סיימתי די בחטף. רגע, לפני שאתה נכנס לעסקים, לחלק האזרחי הייתי קורא לו, כן. למרות שגם עכשיו אתה גם בעסקים, אבל מה התפקיד שהכי אהבת אותו, או שהכי הטביע בך את חותמו בקריירה הצבאית של המילואים? התפקיד בסיירת היה התפקיד הכי אהוב עליי, בעיקר בגלל האנשים. האנשים היו חומר אנושי יוצא מהכלל, לא היה לי אף פעם הזדמנות להיות בקרב אנשים כל כך נעלים מהבחינה האישית, כמו האנשים שהיו בסיירת, וזה קרה דווקא לי, שאני רציתי להיות בקרב אנשים רגילים ולא בקרב מתנדבים, אבל מה לעשות, הטיב של האנשים הכריע אותי. גם בגדוד היה לי אנשים יוצאים מהכלל טובים, אבל מסגרת גדולה יותר, וגם הייתי פחות קרוב אליהם מאשר לחיילים בסיירת.
אהבתי גם את חבורת הפיקוד שלנו, חבורה של אנשים גם במסגרת החטיבה וגם במסגרת האוגדה, שברגע שהיו לובשים מדים היו אנשי צבא לכל דבר, וגם לא היה לי קושי במעבר הזה, המעבר בין צבא לבין מילואים. הייתי עושה בבוקר צניחה, רואה באזור הצניחה בפלמחים את החבר'ה שלי באים לעבודה בראשון לציון, רואה את הרכבים, יודע מי הגיע בזמן, צונח וחוזר לעבודה, עושה חידוש צניחה וחוזר לעבודה. החיבורים היו מהירים, היה לי תמיד באוטו מדים, היה לי מאוד קרוב להגיע לבילו, זה היה חלק בלתי נפרד מהחיים, גם האנשים בצבא וגם השירות הצבאי. אתה בעצם אומר את מה שהיית בחופשה מהצבא כשהלכת לעבודה האזרחית. כן, אפשר להגיד את זה, וגם בתקופה הזאת הייתי צורך מעט מאוד שעות שינה. הייתי מסתדר עם 3-4 שעות שינה ללילה, כל לילה, ולא הייתה לי שום בעיה להיות 24 שעות רצוף ער במילואים, ולבוא למחרת ליום עבודה ולתפקד בו בצורה רגילה. אנחנו חוזרים או מתחילים את הפרק העסקי. נגעת בזה טיפה וסיפרת כשאבא היה חולה, נכנסת בעצם לעסקים. מה העסקים של המשפחה? אבא שלי השתחרר משירות קבע, וקצין הסעד הגדודי אמר לו שהוא יכול לסדר לו תחנת דלק הרוסה שהמצרים השאירו בבאר שבע, שהערבים השאירו בבאר שבע. אבא שלי קפץ על המסיעה, קיבל תחנת דלק. על איזה שנה אנחנו מדברים? בערך 52, 51, פחות או יותר עם לידתי. והיה לו תחנת דלק, תחנה אחת הובילה לעוד אחת, ובסוף דרכו היה לנו 5 תחנות דלק באזור הדרום, מאילת ועד בית קמה, וחברת גז קטנה בשם פטרול גז שאבא שלי הקים. בחודש יוני 77 קרו עבור המדינה ביום אחד 2 דברים. א', מכבי תל אביב זכתה בגביע אירופה בוורזה, באותו יום רבין התפטר, ובאותו יום נודע לנו שאבא שלי חולה בסרטן. זאת אומרת, כל הדברים האלה קרו לנו בבת אחת באותו יום. לאבא שלי לא סיפרנו עד הסוף מה יש לו, ככה היה נהוג באותה תקופה. זו הייתה מכה מאוד מאוד קשה. אחי ואני היינו סטודנטים בירושלים, החלטנו שאנחנו לומדים את אבא שלי ואת כל העסקים שהיו לנו, כי היו לו די הרבה עסקים שהיה צריך ללמוד אותם. עסקי האנרגיה הם עסקים שדורשים ידע רב במטריה, לא כל כך במטריה המקצועית, כמו במטריה, הייתי קורא לה חילותית, להבין את הענף. והיינו צריכים ללמוד את זה, להבין את היחסים. היה לאבא שלי תחנות בדרום, אבל גם היינו האספקה של רצועת עזה. וברצועת עזה היו לנו, זה התחיל בזה שבחור בשם יוסף בהלול ב-68 נחת במשרד אצל אבא שלי, אמר לו שהוא רוצה לקנות שמנים. אבא שלי דיבר ערבית מהבית, מהמושבה, מגדרה. נוצרו ביניהם יחסי אמון. אבא שלי התחיל לבנות לו תחנות דלק ברצועה. בסוף הדרך הוא הגיע לזה שיש לו 12 תחנות דלק ברצועת עזה, ואנחנו מספקים 60% מתחנות הדלק.
אנחנו היינו סוכנים של סונול, היינו קונים מסונול את הדלק ומספקים אותו לרצועה. היחסים התהפכו בשלב מסוים, רצועת עזה הפכה להיות גדולה מחצי מדינת ישראל, אנחנו סיפקנו את הדלק גם בישראל וגם ברצועת עזה, רצועת עזה הייתה גדולה, בישראל היה לנו 7 תחנות דלק, 5 מהן שלנו, וברצועה היו לנו 12 תחנות דלק עם ערבים, שבאמצעות פז'ו 404 נוסעים לעבוד בתל אביב וצורכים המון דלק. בתקופה שאבא שלי חלה ב-79, אבי חלה ב-77, כשהוא נפטר ב-79, נוצרה לנו בעיה לסונול, סונול לטשו עיניים על זה שסוכן בעצם מוכר לרצועה, אמרו למה שאנחנו לא נלחם ברצועה, ואנחנו מצאנו את עצמנו בסיטואציה שהאבא שהקים את העסק נפטר, אנחנו 2 ילדים מנהלים את העסקים, וסונול, שמי שעמד אז בראשם היה הצ'רמן שלהם שהיה יולי עופר, רואה כמשימה אישית שלו לעבור להספקה ישירה לרצועת עזה, וזה בעצם היה המאבק הראשון שלנו בענף. החזקנו מעמד, הם לא לקחו את רצועת עזה מאיתנו, המשכנו לספק לרצועת עזה עד הסוף, זה כלל מלחמות, חלקם משפטיים, חלקם צווי מניעה, מרדנו במלכות, והצלחנו לעמוד בכל מיני שיטות מול סונול שרצתה לקחת לנו את הרכוש. דבר שאנחנו ראינו בו את הרכוש כעבודה שלנו. זה בעצם את הזיכיון. כן, אבל לא היה לנו זיכרון רסמי. זיכיון. לא היה לנו זיכיון רסמי, לא היה לנו איזה קושן שזה שלנו. אלא אנחנו היינו קונים מסונול, ואז יום אחד הם החליטו שהם מספקים. ואנחנו הגשנו נגדם צווי מניעה, והצלחנו בצווי מניעה. אז הם באו לבית המשפט, שמו 1,000,000 שקל על השולחן, ואמרו לא ייגרם להם שום נזק, והסירו את צו המניעה. זה היה יום שישי. אבל עד מוצאי שבת הלכנו לבנק, שמנו אנחנו 1,000,000 שקל, שהיה בשבילנו סכום עתק, והחזרנו את הגלגל אחורנית, ונלחמנו מלחמה מסחרית ארוכה מאוד בסונול. עזר לנו גם שהמשפחה העזתית מרצועת עזה הייתה משפחה עם נאמנות מסוימת לנו, הם שמרו על העסקים שלהם, בכל זאת סונול היו הברון. אבל אנחנו בסופו של דבר הצלחנו במערכה הזאת. לא עמד על הפרק להחליף ספק? לא. המשפחה הזאת, משפחת בהלול, יש לי איתם קשרים עד היום. זאת אומרת, מאז מ-68. יוסף בהלול נפטר, אני טיפלתי בו בשנים שהוא חלה במחלת לב, גם פיניתי אותו באיזה לילה, באמצעות הליקופטר מעזה. הבאתי אותו לתל אביב. בתקופה שצה"ל שלט ברפיח, יוסף בהלול אחרי התקופה שהוא היה פליט מיבנה. והוא היה היחידי בענף הדלק בעזה שהיה פליט. 2 המשפחות האחרות, משפחת טרזי שעבדה עם פז ומשפחת שואה שעבדה עם דלק, היו עזתים, לא פליטים, והם לא היו מוכנים לשבת בישיבה עם הפליט הזה שכמו שהם אמרו עליו, אתמול עוד רכב על חמור. אבל הוא מסחרית, הוא ואנחנו הצלחנו להגיע לזה ש70-80% מהדלק ברצועת עזה היה שייך לנו.
כשאני נפצעתי, כשאחי נפצע בעצם במלחמת יום כיפור, יוסף בהלול בא לבקר אותו בבית החולים. יוסף בהלול לימים הפך להיות גביר ובנה בית ברצועה ברפיח על ציר פילדלפי של 7 קומות, קומה לכל ילד, לכל בן, לא לכל ילד, לכל בן. אבל צה"ל החליט שבקומת הגג הוא צריך תצפית, כי זה היה הבית הכי גבוה ברפיח. אז ערב אחד הוא התקשר אליי ואמר לי שהחיילים על הגג, מעבר לזה שהם השתינו לו בתוך המים שהיו על הגג, אז הם גם התחילו לדבר לא יפה אל הבנות שלו. הרמתי טלפון למתן, שהכרתי אותו מ-409, והתצפית ירדה מהגג. גם שיפמן שהיה המפקד הצבאי של רצועת עזה, גם הוא היה שילוב מלא בין ההיכרות שלי עם העזתים ועם ההיכרות שלי הצבאית. היה איזה שילוב ועוד פעם עירוב של עולם העסקים. לפני 10 שנים אחד הבנים של יוסף בהלול הגיע עם מיכלית לאזור שבו הדלקים עוברים מישראל לרצועת עזה, וקרתה איזושהי תקלה והמיכלית התלקחה. הבן של הבן, הנכד של בהלול, נהרג. הבן שלו, אחמד, נשרף, נפצע קשה. פעלתי להביא אותו לישראל, פעלתי להביא אותו לאסף הרופא. האח שלו, מוחמד, ישן אצלי בבית בלילות האלה, עד שהאח גם הוא נפטר, עד שאחמד גם כן נפטר. אבל אני מספר את זה רק בשביל להצביע על הקשר בין המשפחות. גם עכשיו בתקופת המלחמה אני בקשר 2 בשבוע לפחות טלפוני איתו, עם מוחמד, שאחיו למד באוניברסיטה בקהיר. אני ביקרתי אותו שם. הקשר הוא קשר מאוד אמיץ בין שתי המשפחות, ומעולם לא דיברנו פוליטיקה. קשר אנושי, מסחרי בלבד. אני יודע שהוא היה תורם בעיקר, אבל הוא הקפיד, זה מה שאני יודע, הוא תרם והקים הרבה מאוד בתי חולים ברצועת עזה, במחלקות, בעיקר במחלקות לב, כי המשפחה סבלה ממחלות לב. והיה מקים מסגדים. האם הוא תרם לחמאס, האם הוא תרם לפתח, אין לי מושג. הבן, מוחמד, זה שאני איתו בקשר עכשיו, לפני שנה, כשהוא היה במתקן הגז שלו, מתקן שאני הקמתי לו, בעזה, הוא היה סיכול ממוקד של אנשים שהוא טוען שלא ידע שהם היו אצלו במקום, וגם הוא נפצע. ומאז היה משותק איזה חצי שנה, ועד היום הוא סוחב רגל. אבל אנחנו בקשר של 2 בשבוע. איך שומרים קשר במצב של היום? טלפון, אין בעיה. הוא החליף כבר 7 דירות במהלך המלחמה. בתחילת המלחמה הוא גר מעל התחנה, בתחנת הדלק בתופח, תחנה שאנחנו הקמנו לו, בתופח, גם כן רב קומות של 10 קומות. הוא הבין את הרמז כשהוא ראה את הבניינים האחרים הגבוהים יורדים, עזב את הבית, קיבל טלפון מהצבא עם הבית ריק, אמר שהבית ריק, וגם הבית הזה הושמד. הוא עבר מאז לח'אן יונס, עבר מאז לרפיח, עבר למואסי, החליף 7 דירות בתחילת המלחמה, לא מקטר, ונמצא בקשר
אני זוכר אותו בתור הבן הקטן של בהלול, שבהלול היה מביא אותו לאבא שלי כשהוא היה לערש דווי. אצל הערבים יש מנהג שמביאים את הילד הקטן לביקור, זה מביע איזשהו כבוד. ומוחמד זה שהיה בא בתור הילד הקטן של יוסף בהלול, הוא היום ראש המשפחה, הוא היום בן למעלה מ-50, והקשר בין המשפחות עדיין קיים. כמות הפעמים שאנחנו היינו אחד בבתים של השני, אי אפשר לספור אותם. אמא שלי הייתה חברה של אשתו, קשר רב שנים, 3 דורות של קשרים בין המשפחות. אחד הדברים מבחינה מסחרית שאפשר לאבא שלי לעשות את העסקים שלו היה העובדה שהוא היה קונה את הדלק עבור בהלול לסונול, בהלול היה משלם לו במקום, ואבא שלי היה משלם לסונול אחרי חודש. והמרווח הזה של חודש ברצועת עזה אפשר לנו בעצם לפרוץ מתחום הדלק לתחום הגז. כי זה אפשר לנו בעצם להקים חברת גז. זה היה מרווח. צריך לזכור ששנות ה-80, שהיו שנות האינפלציה, היה ימים שבעצם היה מה שקרוי בענף הדלק מילוי ראשוני. כל תחנת דלק הייתה מקבלת את המלאי שלה חינם. ואם אנחנו קיבלנו את המלאי של 12 תחנות דלק ברצועת עזה חינם, את הכספים האלה לא שילמנו אף פעם לסונול, אבל קיבלנו את הכסף הזה עם קבלתו. זה היה סדר גודל של 4-5 מיליון דולר שהיה בעצם בידינו ואפשרו לנו לגלגל עסקים. לימים בשנות ה-90 חברת דור אנרגיה שהוקמה, שמואל דנקנר, ככה מספרות האגדות, זה לכאורה, בא עם חבילה של 5 מיליון דולר ליאסר ערפאת, שם לו את זה על השולחן, אמר לו, זה בשבילך, אם אתה משנה את שיטת הדלק ברצועת עזה, במקום שחברות ישראליות ימכרו לתחנות ברצועת עזה, הדלק הזה תמכור אותו לדור, דור ימכר את זה לרשות, והרשות ימכרו את זה לתחנות. יאסר ערפאת קיבל את השיטה הזאת, קיבל את 5 מיליון דולר, ככה מספרות האגדות, ובעצם ביום אחד ניתק לנו הקשר ממול רצועת עזה. לסיפור הזה יש המשך ואני אחזור אליו אחרי זה כשאני אספר על התקופה שלי בפז. אחי ואני ניהלנו את 5 תחנות הדלק שהיו לנו בישראל, ואת חברת הגז שאבא שלנו השאיר לנו כשאבא שלי נפטר ב-79, ואנחנו מתחילים לנהל את חברת, אני בעיקר הייתי מעורב בחברת הגז, פטרולגז. כשהגעתי אליה היא הייתה משהו כמו 3-5% מהשוק הישראלי, ובסביבות שנות ה-90 היא הייתה כבר סדר גודל של 6-7-8% מהשוק הישראלי. החברה הלכה והתפתחה. משה שחל, שהיה שר האנרגיה, החליט שהוא עושה רפורמה בענף הדלק. הרפורמה הזאת לא כל כך הלכה לו מול חברות הדלק, הוא מצא את חברות הגז שהיו חלשות יותר, ועשה שם את הרפורמה, ובלילה אחד בעצם כל מבנה העסקים שלנו וכל המבנה של השוק ומבנה המחיר שלו השתנה,
ואנחנו בלילה אחד הפסדנו את כל המחירות שלנו באותה תקופה בעצם לרצועת עזה וליהודה ושומרון, והיינו נתונים ברפורמה אז שגרמה לנו ולכל יתר הענף להיות בצרות צרורות. כל הענף בעצם לא הרוויח. ואז בשנת 93 אני לא מוצא דרך איך להיחלץ מהמצב העסקי שנחת עליי, אבל עולה בי מחשבה ואני מחליט לעשות מיזוג, רעיון שהיה אז רעיון עוועים וחצוף, לעשות מיזוג בין החברה שלי שזה פטרולגז לבין החברה הגדולה ביותר שהיא פזגז. פזגז אז מכרו יותר מאיתנו פי 4 או פי 5, ובעיקר בערים הגדולות היה להם סניפים עם קשר כימונאי ללקוחות שהיו גדולים מאיתנו פי 10. אבל אני אז בא למנכ"ל פז, מנכ"ל פז, אריה לוי, אומר לו, אני רוצה לעשות איתכם מיזוג, אני אנהל את החברה, אתם לא מרוויחים וגם אנחנו לא מרוויחים. השמועות אומרות שאתם אפילו מפסידים, אנחנו לא מפסידים. אני יכול עם האנשים שלי לקחת את כל החברות שלכם, לא יהיה לך בעיות עם ועד עובדים, כי אני עם האנשים שלי נעמוד בפני כל שליטה, ובוא נעשה את זה ונציל את העסקים של שנינו. הוא אמר לי פחות או יותר, לך מפה ילד. הלכתי ואמרתי לעצמי, למה הוא לא קיבל את ההצעה שלי? זו הצעה הגיונית וטובה, ואז הגעתי למסקנה שאני באתי אליו חצוף, ושצריך עדיפה הגישה העקיפה. ביקשתי מחבר שלי, נלי פקר, שהיה לו אז מעין בנק השקעות לעסקים, אמרתי לו, לך אתה תציע את זה, אבל הוא הציע אז שהוא ילך, לא אליו, אלא אל בינו צדיק שהיה אז צ'רמן. הוא בא לבינו צדיק שהיה אז הצ'רמן של פז, וככזה היה גם אחראי על פזגז, ואמר לו, אני הגעתי למסקנה שענף הגז הוא בצרות, אני מציע לך מיזוג בין החברה שלך שהיא הראשונה בתחום, לבין חברת פטרולגז. אם תגיד לי לא, אני אלך לחברה מספר 2, למסרגז, ואני אציע להם את אותה הצעה, ואז הם יהפכו להיות מספר 1. בינו צדיק אמר לו, תביא לי את הבחור, אני אדבר איתו. קרא לי, אחרי חצי שעה לחץ לידיים. אחרי חצי שעה, בינו קיבל את ההצעה שלי כמו שהיא. והסכים גם להצעה שלי שהחלוקה בינינו תהיה חצי חצי. אמר לי, אבל בתנאי שאתה המנכ"ל, הוא החליט במקום. לקח הרבה זמן ו22 חוזים על מנת להפוך את ההצעה המילולית הזאת לעסקה כתובה, אבל היא נחתמה. הנספחים של החוזים לא נחתמו אף פעם. 22 נספחים, כל דבר, כל בעיה שהייתה, נספח 1, נספח 2, נספח 3, ואז עבר לא קרה אף פעם, עשינו מיזוג, היה לו תנאי שהנדלן יישאר כל אחד בחזקת החברה שהיא בבעלות, זה היה בקשה מאוד הגיונית, אבל העסקה הייתה על חצי חצי. 3 שנים אני ניהלתי את החברה הממוזגת הזאת. איך קראו לה? לחברה קראו פזגז. אני לא הייתי... אתם הייתם חלק של פזגז? אנחנו הצטרפנו אז לפזגז, בעצם. אני הלכתי ובדקתי בשוק, מה נכון? אמרו לי, פזגז כולם מכירים, מי מכיר את פטרולגז? אתם אולי חברה טובה ורצינית, אבל אתם לא ידועים. ואני קיבלתי את דעתם. אמא שלי מאוד כעסה עליי.
אמרה לי, מה זה החברה שאבא הקים והלך השם? אמרתי לה, זה הדבר הנכון, היא קיבלה את דעתי, והפכנו להיות הבעלים של פזגז. הייתה אז בעיה חמורה ביותר, כי בכל עיר בישראל היו שני סוכנים, סוכן של פזגז וסוכן של פטרולגז. עשינו מה שקראוי מיזוגונים, עשינו בכל מקום מיזוג מקומי. עברנו את כל הארץ, ובמשך 3 שנים פשוט הפכנו את שני הסניפים הנפרדים למשהו אחד. אני אז הבטחתי לבינו צדיק בתחילת הדרך ש1 ועוד 1 יהיה שווה 3, אבל 1 ועוד 1 הפך להיות 12, כי המתקן פי גלילות שפשוט הפסקנו לעבוד בו, עבדנו מהמתקן שלי בראשון. את כל העובדים של פזגז פיטרנו ביום אחד, 200 אנשים שהלכו הביתה, לא ביום אחד, זה לקח איזשהו פרק זמן, עשינו איתם הסכם הגון, עשו לי אפילו מסיבת סיום, למרות התנאים הקשים, אנשים שמפוטרים מעבודתם, אבל החלטנו לעשות את זה בדרך אנושית, פתרנו את זה יפה, במשך 3 שנים טרחנו על המיזוגונים. צריך להבין שגם תחומי המחיה של הסוכנים השונים היו אחרים, לא בכל מקום חילקו את המקום אותו דבר. אז היה סוכן אחד, למשל פתח תקווה, שהוא היה גם עם רמלה מעורב וגם עם הרצליה מעורב, היה שם בלגנים שלמים, אבל זה נפטר בסופו של דבר, והחברה קמה, ואחרי 3 שנים המנכ"ל של פז דאז, שהיה אז כבר הוא היה הצ'רמן שלי, הוא החליף את בינו צדיק, אברהם ביגר, הוא החליט להתפטר, וידעתי שפז מחפשים מנכ"ל, אבל לא העליתי על דעתי, ואחרי איזה שבועיים בינו צדיק מרים אליי טלפון לאוטו, והוא אומר לי, תגיד לי, כולם מבקשים ממני להיות מנכ"לים של פז, למה אתה לא מרים טלפון? אמרתי לו, א', אני בנהיגה, ואם תמשיך לדבר אני אעשה עוד תאונה, מה, אתה מציע לי את פז? הוא אומר לי, כן, בוא תהיה מנכ"ל של פז, ואז לא תעשה תאונות, כי יהיה לך נהג. אמרתי לו, בסדר, באתי אליו, אמרתי לו, אני רוצה לקנות חלקים מפז, כי אני לא עובד במקום שאני לא בעלים בו. הוא אומר לי, בסדר, מכרו לי אז 7% מהחברה, אחי ואני, קנינו 7%, לימים אחי מכר את חלקו, וזהו, הפכתי להיות המנכ"ל של פז, and the rest is history. זהו, אז אני הפכתי להיות המנכ"ל של פז, התפקיד נראה לי מראש גדול מדי, אבל השתלטתי עליו. פז אז הייתה במצב מאוד מאוד מיוחד. א', בשנה לפני שהתמניתי, הבעלים של פז נפטר, משפחת ליברמן אז היו הבעלים של פז, הם קנו אותה ב-88 כחלק מהרפורמה, 89 כחלק מהרפורמה, הם קנו אותה מממשלת ישראל, משפחת ליברמן היו הבעלים, והבן ליאון, שמונה כאחראי, גם הוא נפטר במהלך צנתור שעשו לו ולא הצליח. הוא נפטר עוד לפני האבא, אני חושב, ומתו שניהם פחות או יותר באותה שנה, וזה היה דבר אחד. אבל המשפחה, אבל העסקים היו על קרעי תרנגולת. למה על קרעי תרנגולת? כי בפז היו כל מיני סוגי תחנות,
והיו תחנות מסוג שפז קנתה את התחנה, או אדמה של תחנה מאדם פרטי, בנתה את התחנה, מינתה את האדם כזכיין לנהל אותה. האדם הזה היה מסוגל להעביר את הזכיינות למישהו אחר כדבר ששווה בכסף, למרות שבטאבו היה רשום שהתחנה היא בבעלות פז, והאדם הוא רק מפעיל. אבל לימים קרו כל מיני אבסורדים בשטח, כמו למשל עסקים נוספים. עסקים שפז בנתה בתחנה, המפעיל של התחנה היה זה שהזכיר אותם, פז הייתה משלמת את הארנונה, והמזכיר היה מקבל את הכסף לכיסו. סליחה רגע. בשנת 97, ינואר, אני מוניתי למנכ"ל פז. אהוד אחי מונה למנכ"ל סהר, שהייתה חברת בת ועסקה בנדל"ן. סוכם שאת עסקי המשפחה נעביר לניהולו של אהוד אחי, ושאני אנהל את פז בלבד, כך שלא יהיה ניגוד אינטרסים בין החברות. היו לנו אז 5 תחנות דלק, את תחנת בית קמה שלנו העברתי על ההתחלה לפז, הייתי יכול להעביר לפז, ואת יתר התחנות השארנו במסגרת סונול, והסברתי לפז שאם יש תחנה בדימונה, ובדימונה לסונול ולפז יש תחנות, אין סיבה שלפז יש 2 תחנות ולסונול יהיה 1, כי התוצאה תהיה שסונול ישר יבנו תחנה נוספת, ומה עשינו? אז בית קמה היא תחנה היחידה שהעברתי לפז, וככה זה נשאר. הסיטואציה לגבי תחנות הדלק בפז, אז הייתה סיטואציה מוזרה. היו 3 סוגי תחנות, סוג אחד של תחנות שהיו בבעלות של פז ובניהול של זכיינים, שגם העבירו את הנכס מיד ליד, ושם היו אבסורדים מאוד מאוד רציניים. היו תחנות שנכי צהל קיבלו להפעלה מפז, גם הן היו רשומות על שם פז, אבל היה גם איזשהו בעלות לנכים. והיו תחנות מסוג שלישי, שתחנות, את הקבוצה הקטנה ביותר, של תחנות שהן בבעלות המפעיל שלהם, ועם 3 סוגי התחנות האלה פז הייתה צריכה להתמודד, והתחילו אז בעיות מצד תחנות הדלק מ3 הזוגים, בעיקר אבל מצד נכי צה"ל, שאמרו למה אני צריך לקנות דווקא מפז, אני רוצה לקנות ממישהו אחר יותר בזול, התחנה היא בעצם שלי, אני קיבלתי את הזכיינות הזאת מהמדינה, והמדינה לא כל כך ידעה, ומשרד הביטחון ונכים וצה"ל ובלגן, ואנחנו שילמנו בגפיים שלנו עבור הרכוש הזה, ולתוך הסמטוחה הזאת אני הושלכתי. הרעיון שלהם היה שאני ביום הראשון פחות או יותר אקנה את התחנות הזכייניות, ולא אקנה, אקח את התחנות הזכייניות, אבוא לתחנות הזכייניות ואני אגיד להם, התחנות האלה הם של פז, תעזבו את המקום. ברור לי שאם היינו עושים את זה הייתה פורצת שביתה שבה אנחנו היינו מפסידים. לכן אמרתי, אני רוצה לבנות תוכנית ארוכת טווח, יכול להיות שהיא תיקח 10 שנים, אבל בסופו של דבר אנחנו ננצח. והתוכנית אמרה אז ככה, אנחנו בשלב הראשון נלך לתחנות הנכים, נזכור אותם בכסף מהנכים שלהם, נגיד לנכים שבו בבית ואנחנו נשלם לכם מדי חודש כסף, כמו שהייתם מקבלים בזמן שהייתם מפעילים את התחנות, אבל בלי בלבול המוח. לאחר שנגיע לאיזשהו כמות של תחנות נכים, לא נפחד יותר מהשביתות, כי שביתות אפשר לעשות רק כשיש
100% של השוק שובת. אם חלק מהשוק לא שובת, צריך לזכור שזה בעלי תחנות שהם גם ביום יום נלחמים אחד בשני. במצב הזה אנחנו נסתדר, וכשנגיע למצב שיש לנו מספיק תחנות נכים, אז נלך ונתמודד עם תחנות הזכיינים, שזה בעצם הרכוש האמיתי של פז. וכך היה, התחלנו לזכור את תחנות הנכים אחת אחת. וכשהגענו לגודל מסוים אחרי 2-3, התחלנו גם להכניס לתוך התחנות הנכים את כל העסקים הנוספים. החלטנו אז שתחנת דלק צריכה להיות דבר נקי ולא מלוכלך, שאפשר יהיה לאכול מהרצפה, אז הגדרנו, ואמרנו נקים בתחנות הדלק חנויות נוחות, הקמנו אז את ילו, יוסי לובטון אז המציא את השם ילו, שהזכיר את המילה וואלה ועוד כל מיני שמות של חברות אינטרנט שקמו אז. זה לא היה קשור לצבע הצהוב של פז? ברור שהיה קשור, אבל גם זה היה כן. בקיצור, התחלנו להקים אז את החנויות הנוחות ולהכניס את העסקים האלה לתוך העניין. בשנתיים שלוש הראשונות זה ממש לא הלך. זה הפסיד כסף עד התחנה 40 במספר בערך שהייתה שם ברשתות. לא ידענו להפעיל את זה. לא היה לנו ידע. גם על זה התגברנו. ואז אחרי 3 שנים, כשהגענו כבר למסה יחסית גדולה, התחלנו לפנות את תחנות הזכיינים, למרות שהיינו יכולים, לא הצענו להם ללכת ולא כלום, התחנות האלה היו שייכות לנו. אלא הצענו להם סכומים נכבדים, לעתים גם של $1-2 עבור פינוי המקום, והתחלנו להפעיל את המקום בעצמנו. לא ידענו להפעיל את התחנות, היינו צריכים להמציא שיטה שבה התחנה הזאת תופעל. השיטה הזאת הייתה צריכה להיות מצד אחד מתאימה לתחום הדלק, שניהול המלאים היה לנו מאוד חשוב שינוהל בעצמנו, ושלא יגנבו דלק, כי מפעילי תחנות דלק נהגו גם למהול, נהגו גם לעשות כל מיני עסקים בתחנות הדלק. ומצד שני היה לנו את התחנות נוחות שקמו באותו זמן. בתחנות הדלק לא רצינו להיות הבעלים של הרכוש, של המלאי, כי זה הדבר העיקרי הגניב בתחנת דלק, והגונבים בדרך כלל הם העובדים עצמם. כלומר, רק מי שנמצא באזור יכול לעשות את זה. אז אמרנו, ניתן את החנויות שהתחילו אז לצוץ, נעשה את זה ככה שהמפעילים של התחנות שיופעלו על ידינו בשיטה החדשה, יקנו את הרכוש בתחנות הדלק ברגע שהן עוברות את המפתן שלהם. וזאת הייתה השיטה. ואז התחלנו במקביל לעבוד על שני הדברים. מצד אחד לפנות את תחנות הזכיינים, ומצד שני להשתפר בהפעלות התחנות, ללמוד איך מפעילים חנויות נוחות, דבר שלא היה לנו שום מושג. כל הדברים האלה יחד עשינו במקביל. בסוף דרכי, אחרי 11 שנים בפז, 90% מתחנות הדלק היו בהפעלתנו, לא כולם בבעלותנו, רובם בבעלותנו, בערך חצי הגענו לבעלותנו. תחנות הנכים, הבעלות הייתה בעלות משותפת, אבל רוב הנכים ישבו בבית ולא, סליחה על הביטוי, הפריעו לנו לנהל את התחנות לפי מה שרצינו, כי כל בעל תחנה
כל מפעיל של תחנה חושב שהוא יודע להפעיל את התחנה בצורה הטובה ביותר. אני ידעתי שאם אנחנו מסתכלים על העניין בצורה ארצית, יש משמעות לידע, יש משמעות לניהול. אי אפשר היה להקים את ילו בהפעלה של גורמים נפרדים, יחד עם נכי צה"ל, זה היה בלתי אפשרי. למדנו המון מחוץ לארץ, איך מפעילים חנויות נוחות, גיירנו את השיטות שלהם, לא קיבלנו את השיטות שלהם באופן אוטומטי. כשהגענו ל30 תחנות שכבר יכולנו להפעיל אותם, גם אז לא הרווחנו אז. פניתי לאדם באנגליה, שידעתי שהוא יודע לעשות את העניין, קראתי לו לארץ ואמרתי לו, בוא קח תחנת דלק, אני נותן לך 100,000 סטרלינג, אם אתה מסוגל תוך 3 חודשים להכפיל לנו את המחירות. זה מה שאני רוצה ממך. קח תקופת תחנה, תעשה איזה שינויים שאתה רוצה, אנחנו מממנים את זה, ואחרי 3 חודשים אני נותן לך 100,000 סטרלינג בכספו שלו, על אם אתה מצליח להכפיל את המחירות בתחנה הזאת. אני זוכר גם זו הייתה התחנה של הבורסה בעילית. הוא בא לשם, ישב והסתכל איזה שבוע, רשם רשימות עד אינסוף, אחרי 3 חודשים החזיר לי את התחנה שיש בה פי 3 מחירות. לקחתי את כל 30 התחנות והעברתי את זה לגישה שלו, כל השיטות שלו. הוא שינה את הדלת מפה לפה, למה? כי הוא יודע. הוא שינה את הצורה של המידוף על המדפים, הוא הוריד חלק גדול מהפריטים, הוא הוסיף פריטים אחרים. בקיצור, הוא יצר סיטואציה שהמחזור בתחנות הדלק עלה פי 3. אנחנו עברנו את זה לכל 30 ואחר כך לכל 300. את השיטות האלה מאנגליה. זה המספר 300 תחנות דלק? לא, המספר היה 270 בסוף הדרך. היו לפז, היום יש לה פחות, היום יש לה 250. הגזמתי שאמרתי 300. דרך אגב, פז, בגלל שיטת הבעלות, ובגלל העסקים הנוספים, ובגלל שיטת ההפעלה, למרות שהיא מוכרת בסך הכל 25-30 מהדלק במדינת ישראל, ברווח היא מוכרת כפול מאשר כולם יחד, מאשר יתר החברות יחד, כן, עובדה. אני הרמתי רק את האצבע, אתה כבר כן, הבנת למה אני מתכוון. ברור. אני אומר עוד פעם, זה הכל, הבעלות היא של החברה, שיטת ההפעלה היא נכונה, המחשוב הוא נכון, דבר, לא, בענף הדלק לא אוספים עם גלאים את הכסף, אוספים את זה עם כפיות, אבל כשאוספים זה נאסף. זהו, הייתה לי תקופה מאוד יפה בפז, לקראת הסוף היינו צריכים לקנות, נגזר עלינו לקנות את בית הזיקוק באשדוד, לא הייתה לנו ברירה אחרת מכל מיני סיבות, קנינו את בית הזיקוק באשדוד, יחד עם העסקה הזאת, עשיתי עוד עסקה חשובה נוספת שגם משלימה מבחינתי סיפור אישי, וזה לקחת לדור אלון את הפלסטינאים. אחרי הסיפור שדור אלון לקחו לכל ענף הדלק את הרשות הפלסטינאית, ואני במשך כל תקופת כהונתי בפז ניסיתי לרדוף אחריהם, נפגשתי עם ערפאת, נפגשתי עם נביל שעט, נפגשתי עם ג'מיל טריפי, נפגשתי עם מוחמד דחלן, נפגשתי עם כולם, וכל אחד מאלה בסוף השיחה היה אומר לי, ומה יוצא לי מזה? ואני בשלב הזה הייתי עוזב את החדר, לא הייתי מוכן לשלם שוחד. בקשיש, ולא משנה, והבורד שלי קיבל את זה. אבל בשנת
2006 קרה דבר שאף אחד כבר לא כך זוכר אותו היום. בשנת 2006 היו בחירות ברשות הפלסטינאית, וברשות הזאת מי זכה? החמאס. החמאס זכה בבחירות דמוקרטיות, ואנחנו יצרנו קשר עם החמאס, ולחמאס היה שר אנרגיה, שהיה קודם פרופסור בברקלי, והבין בדלק, והבין עניינים, והבין ביזנס. בניתי בתחנה בשטחים, הבאתי לשם מקולה, עשיתי ממנו משרד, והייתי יושב איתם ב-15 פגישות איתם, עד שהצלחתי להעביר אותם אלינו. נתתי להם תנאים יותר טובים, נתתי להם הדרכה, בניתי להם תשתית, נתתי להם יחס, והם בשמחה עזבו את דור אלון, ובלילה אחד עברו אלינו. כשלנו זה עשה פעולה כפולה, מצד אחד זה הוריד את דור אלון למעמד הראוי להם, ובבת אחת הם הפכו להיות חברה מפסידה, שיש להם רק עסקים בישראל ואין להם את העסקים בשטחים. ולנו נוספה הכמות שהייתה חסרה לנו על מנת לקנות את בית הזיקוק, ככה שהכמות שלנו, של הייצור בבית הזיקוק, תהיה דומה לכמות שאותה אנחנו משווקים. אבל המהלך האחרון הזה של הזיקוק, של קניית בית הזיקוק, ב$800 מיליון, הביא לכך לא הייתה לי ברירה, אלא והייתי נאלץ לעזוב את פז, כי היה ברור לי שכחברה שיש לה בית זיקוק, הניהול יצטרך להיות אחר לגמרי, וידעתי גם שהבורד שלי, שהיה מורכב בעיקר מאנשים מתחום הבנקאות, כי בשלב הזה כבר גם בנק לאומי היה שותף אצלנו, הם לא יקבלו את הדברים שמחייב הסיטואציה הזאת. ובאמת לאחר דין ודברים ולאחר הבנת הדברים, אמרתי שאני מוכן להישאר בעלים ב7% בפז, אבל לא רוצה להיות מנכ"ל, לא רוצה להיות נאלץ להסביר על כל מיני דברים שקורים לחברה, שיש לה עכשיו גם בית זיקוק, והניהול שלה צריך להשתנות לחלוטין, ועזבתי את החברה באווירה טובה, כשאני נשאר מיודד גם עם בינו צדיק וגם עם יתר האנשים שם. מאז שעזבתי לא ביקרתי מעולם בפז, לא הסתכלתי אחורה, והמשכתי בעסקים אחרים, שהם פחות מעניינים מאשר התקופה הזאת בפז. היה לי חברה לזיקוק שמנים בבלרוס, שעם המלחמה באוקראינה הייתי נאלץ למכור אותה. היה לי חברה שעסקה בפזומטים בדרום אמריקה, בעיקר במקסיקו. בניתי, ואני כרגע עדיין בונה 1,000 יחידות דיור בהונגריה, ובעצם החברה שלי הצטמצמה, הלכה והצטמצמה לחברת ניהול עסקים. היום אני מכניס את הבן שלי עומר להחליף אותי בעסקים. הוא הביא איתו שיטת השקעה מיוחדת במינה שאיתה אנחנו עובדים. יש לנו 6 אנשים במשרד, משרד קטן, קומפקטי, שמחים מהחיים ומשתדלים לתקן את המדינה, שזה מה שאנחנו עוסקים בו היום. נגעת בבן עומר, אז לפני שאנחנו מסכמים את הרעיון, המשפחה הגרעינית. כן. ספר לי, למי אתה נשוי וילדים? אני נשוי למירב, רעייתי, חברתי, אהובתי. יש לנו 3 ילדים. ענבל הגדולה היא פסיכולוגית, גרה בתל אביב, יש לה 3 ילדים. כרם
השנייה גרה בכרמי יוסף. עומר הוא השלישי, הוא איש עסקים, לדעתי איש עסקים טוב ממני, עבר מסלול הכשרה נכון, למד נכון, גמר את אנסיאד בצרפת, הביא ארצה שיטת עסקים וקניית עסקים מאוד מאוד ייחודית, שאת כל העסקים שלנו אנחנו מעבירים היום לכיוון הזה. זהו. אני היום, יש לי תפקיד, לא במילואים, אבל משהו שהוא קרוב למילואים. אני המנטור במסגרת פרויקט צהלי של מח"ט החשמונאים, המח"ט של החטיבה החרדית. אני מוצא בזה הרבה מאוד עניין. אני שותף למחאה, אני מוטרד מה קורה במדינה. אנחנו כרגע באמצע המלחמה עם איראן, שאני נפעם מההישגים של הצבא בשנתיים האחרונות, אבל מודאג מאוד מהמדינה, מהשסע הפנימי וממה שקורה בה וממה שצפוי לנו. מודי, מרתק. אני מודה לך על הדברים ברעיון הזה, ואני מאחל לך בריאות טובה וראה ברכה. תודה רבה.